טוב, בואו נבחר מה בא לי לשים, מה בא לי לשים. נראה לי את זה. יש לזה קצוות פתוחים, זה בצבע של השיער שלי, וזה מתאים ככה לעורף, אז יאללה בואו נשים. בשביל לחבר אותם אני צריכה למצוא חוט שבצבע של השיער שלי, כמה שיותר דומה, נדמה לי שזה זה יחסית בסדר, או בצבע של הרסטות. כזה שישתלב יפה, שלא יראו אותו יותר מדי, שלא יהיה בולט. או האופציה השנייה, אם אין לכם כוח להסתבך עם החוט, אפשר עם גומיה קטנה על השיער. שתי גומיות. לוקחת קבוצת שיער, מחזיקה באמצע. חלק אחד שמה למעלה. ואת החלק השני אני קולעת בתור צמה. זו השיטה הכי מהירה והכי קלה. מגיעה כמעט אל הסוף, לוקחת את החוט, מלפפת סביב הרסטה, וממשיכה לקלוע את הצמה עם החוט. בשלב כלשהו השיער שלי נגמר, ואני מלפפת רק את החוט. זה בעצם במקום גומיה. אחר כך כשבא לי להוריד את הרסטות, אני פשוט גוזרת את החוט. אם אתם מתכוונות ללכת עם הרסטות יום, יומיים, שלושה, רק לאיזשהו פסטיבל, אירוע, אז אפשר כמובן להשתמש בגומיות. הבעיה עם גומיה זה שהיא פשוט מתפצפצת בסוף. החוט, לא החוט. והחוט מחזיק הרבה יותר זמן. זו הרסטה הראשונה. אם יש לי רסטה כזאת מקושטת, אז אני אלפף את השיער שלי על הקצה הזה. זאת אומרת שהקצה היפה המקושט הולך רגע למעלה, ואני קולעת את עצמה על הרסטה בלי הקישוט. מה חשוב לדעת לפני שאתם עושות את זה? חשוב לשטוף את הראש לפני, כדי שהשיער יהיה נקי. לא ללכת עם זה יותר מחודשיים. לא לשטוף את הרסטות הזמניות עם מרכך, הן לא צריכות את זה. בגלל שאני כל כך אוהבת את זה, ויש לי המון סטים פה, ואני מחליפה כל הזמן. והחיבור שאני עושה הוא מאוד מאוד קליל. אני לא מהדקת, אני לא מחלקת לקוביות. בנות שהמקצוע שלהם לחבר רסטות וצמות, עושות את זה כל כך יפה וכל כך נכון ובריא לשיער שלך, שאת יכולה ללכת עם זה חודשיים. אני לא. יופי, זה הכל. זה 10 יחידות. ככה זה נראה מקדימה, ככה זה נראה מאחורה. זהו, עכשיו אני מרגישה אני עצמי. חזרתי. איך בא לי כאלה אמיתיות? איך אני אוהבת את זה? זה 10 יחידות, זה האמת, שזה יכול להספיק לחלק מאיתנו, אבל אני מרגישה שהייתי אפילו רוצה לעשות קצת יותר, ויש לי פה את אלה שהם עם קצה בלונד שם מוכנות, וחשבתי אולי אני אעשה כזו תוספת עם סגול וזה. קיצור, נראה. אז אם בא לכם שאני אכין לכם גם איזשהו סט מעניין, משהו שיש לכם בראש, איזושהי תמונה, תשלחו לי. אני עושה הזמנות אישיות לכל אחת, אורך וצבע, כל מה שבא לכם. תראו איזה מושלם זה, איך זה מוסיף ללוק ישר. אין אחד שלא מסובב את הראש שלו. אני נהנית, אני מקווה שאתם נהניתם. ודרך אגב, הקישוט שעל הראש שלי, גם אני מכינה מאבנים אמיתיות, גם בהזמנה אישית, אז תכתבו לי.